ערב טוב לעובדי ריטליקס וברוכים המצטרפים לתוכנית נוספת של קולבוטק. אנחנו עורכים הערב תוכנית מיוחדת המוקדשת כולה לסיפור אבסורדי בו מוצגים מנהלים מכובדים ומסורים בחברת הייטק באופן מגמתי ובאור שלילי בגדול. בקיצור, עובדים עליכם העובדים בעיניים ואתם קונים. באוקטובר 2002 חשפה אילנה דיין בתוכניתה עובדה עובדות לכאורה על שחיתות בחברת הייטק ידועה ברעננה. קולבוטק יצאה כהרגלה לחשיפת האמת. בואו ונזכר רגע במה שקרה באותו יום קשה, באוקטובר 2002. ערב טוב. המשבר בענף ההייטק הותיר מאות אנשים ללא עבודה. החלומות על מימוש אופציות, וילה בקיסריה וחופשות באיי סיישל התנפצו לרסיסים. אבל מנהליה של חברת הייטק אחת מרעננה כנראה לא שמעו על המשבר. במהלך הכתבה הסתבר לצוות קולבוטק כי למעשה כל החשיפה נבעה ממניעים אישיים של הקבוצה, שלכאורה חשפה פה סיפור מזעזע ומצמרר. יצאנו לחשוף את העובדים האלה, והנה הממצאים. מוטי גדיש, המניע האמיתי, ניסיון השתלטות על כספי המשפחה, ולמי שלא יודע, מוטי הוא אח של אשתו של בעל החברה. קרן אתון, המניע האמיתי, שמועות שהבוס לשעבר קיבל קידום לסמנכ״ל, בעוד היא עם נתוניה הטבעיים נשארה בדרגת מנהל פרויקט אחד. גילה גרוס, המניע האמיתי, קצב החלפת העובדות במחלקתו של סמנכ״ל השיווק, שאול שמעון. ויש שמועות, שמועות שיש גם אכזבה רומנטית. רפי דוידוף, המניע האמיתי, בזמנו הוא היה עובד חדש וממורמר, הוגלה לארצות הברית. דורון גל, המניע האמיתי, התנגדות מחלקת ה-IT לשינוי שמו במייל, מפניג'ל לגל. בואו ונזכר רגע במה שקרה באותו יום קשה, באוקטובר 2002. סמנכ"ל הכספים, דני מושיוף, למשל, נחשב לאדם אמין ובלתי מזיק. אבל האמת המרה היא שדני מושיוף הוא מהמר כפייתי, שמבזבז מיליוני דולרים בבתי קזינו, ברחבי העולם. מאז שתפסו את אתי אלון, דני מתקשר אליי בעצמו פעם בשבוע ומבקש שנכין לו תיק גדול עם שטרות של 50. הוא לקוח טוב מאוד. כל פעם שחסר אצלו כסף בחשבון, הוא נותן הוראה להעביר מהחשבון של ריטליקס. כל הכבוד לריטליקס. קולבוטק חושפת שדני בתפקידו כ-CFO חוסך מדי יום מהחברה, מעובדי החברה, אך לא מעצמו. אך עם כל זאת, לקראת סיום כל רבעון, יוצא דני לצמתים על מנת לעמוד בתחזיות. דני עומד בצומת ולוקח מאנשים כסף, ממש. הוא נראה ממש חסר אונים. אני חייב לקחת חלק במאמץ הזה. אלון מוצג בכתבה כסוחר סמים אכזר וחסר גבולות. אחד המושחתים ביותר בין בכירי ריטליקס. את ההון שהוא קיבל מהחברה במשך השנים, הוא השקיע בעיקר בעסקי סמים וטבק. אין. אין על החומר של אלון. רק ממנו אני קונה. בבדיקה שערכנו, הסתבר שאלון הוא מושבניק צנוע ופשוט, המגדל גידולי שדה למיניהם. Go ahead.
אין. אין על החומר של אלון. רק ממנו אני קונה. בואו ונזכר לרגע במה שקרה באותו יום קשה, באוקטובר 2002. בשנה שעברה סוסמן עוד היה כאחד האדם, שכיר קשה יום בריטליקס. בעקבות שרשרת הכישלונות של מופעי ההנהלה בשנים האחרונות, קיבל סוסמן שוחד בסך 10 מיליון דולר במזומן, בית חדש, ג'יפ, יכטה ומטוס פרטי. במהלך היום מתפקד לארי כסמנכ"ל מן השורה בפגישות ועוד פגישות. למעשה, לארי מעולם לא קודם בתפקיד. בואו ונראה מה חושפת המצלמה הנסתרת שביקרה במשרדי ריטליקס. יוני, ובכן במקרה הזה העובדות שנחשפו בכתבה לא היו רחוקות מהאמת. יוני אכן עסק ביבוא נשים. יוני סטוצן השקיע בשנת 2001 4 מיליון דולר מכספי ריטליקס ביבוא נשים ממזרח אירופה. הנה הצילומים שהוצגו בתוכניתנו בשידור חוקר. בעקבות החשיפה עבר יוני לתחומים אחרים, אם כי עדיין בתחום היבוא. Only you can make this world seem right. Only you can make the darkness bright. גם כאן לצערי אפשר לומר כי מנכ״ל החברה הוא אכן בובה, אך הסתבר שמי שעומד באמת בראש היא דמות מוכרת בחברה. במסגרת התחקיר נחשף פרט אחד שנראה מגוחך על גבול הטיפשי. מסתבר שהנהלת החברה בזבזה שבוע וכספים למחביר בקסריה על המצאת קובץ כללים וחוקים שנקרא ריטליקס ויז'ן. ניסינו לבדוק איך מיישמת הנהלת ריטליקס את קובץ החוקים והכללים האלה. Lead the industry in vision, technology and execution.
Do whatever it takes, mm-hmm. with integrity. יש לנו המערכת בשבילך. זה פלטפורמה, ווב, רימה. פנדן בוסר אפליקיישן. בלתי רגיל, הכי טוב בעולם. משהו שלא יכול ליפול. הבנתי, אבל חבר'ה, זה לא... יש אחרים בשוק. מה זה? זה דילמה. זה לקוח קשור. רגע. יש רעיון. Do whatever it takes. Do whatever it takes. Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street on a guys, let's go. אנחנו צריכים לעשות את זה עם אינטגריטי. אינטגריטי. וואו. Long-term relationship with our customers and partners. ריטליקס, שכנעתם אותי, נשמע מאוד מעניין. אני מוכן לתת לכם צ'אנס, אבל יש לי רק בעיה אחת. אני פותח את הרווח חינם שבוע הבא, ואני חייב התקנה חיה בלי בגים. אתם יכולים לעמוד בזה? וואו, הוא רוצה את זה עד סוף שבוע הבא. מה עושים? נו, מה עושים? Vitalik's Vision. Long-term relationship with our customer and partner. Mr. Customer, אדוני הלקוח, אנחנו מאמינים ב-long-term relationship. זה Vitalik's, את התוכנה אנחנו נספק לך מיידית ב-2006, ואת הבאגים עד 2010 נתקן את כולם. Deliver high value, reliable and innovative solution. זה גם high value, זה גם reliable, וזה גם innovative. Encourage professionalism and creativity. Maintain a dynamic, enriching and enjoyable workplace. What an enjoyable workplace. Achieve consistent financial growth. בבקשה, אצל דני. שם בבקשה. יש לנו תוכניות לצמיחה, financial growth, כמו שזה נקרא בשוק, ואנחנו צריכים את עזרתך. אני מבין שכרגע קיבלת את המשכורת שלך. אני יודע לך אם תשים אותך פה בקופסה. תודה רבה. לסיכום, צוות כל בוטק גילה שחברת טריטליקס והנהלתה אכן מתנהלים באופן מוזר, יוצא דופן, על גבול הטיפשי. אבל הדבר נעשה מתוך מניעים הומניים, אידיאליסטיים וסוציאליסטיים. לא מצאנו שום רמז לשחיתות. אך עם כל זאת, אין לי ספק כי השנה ניצחה הנהלה, ניצחה את העובדים ובגדול. יהיה לכם המשך צפייה מהנה, ולילה טוב. Vision, technology and execute. עוד פעם. רואה לי סמטוח, אז האור הזה הורג אותי. מה זה? אוקיי, יאללה. עם כל זאת, אין לי ספק כי השנה ניצחה הנהלה, ניצחה את העובדים ובגדול.